טרוריסט ראשי ב-770 לא מתבייש בעצמי משיחיסט קיצוני הרבי חי וכיום בגוף בשמי יחי אלוהינו מורנו ורבנו ואללה מושיע ואללה יחי אלוהינו מורנו ורבנו ואללה מושיע ואללה כן אנחנו קטנים נלחמים בעתים משיחיסטים טרוריסטים מריצים וסלטים שלוש דוגים תמוס שימס ופן עמית וצחי כהן בשביל זה אנחנו כאן וגם אם יש אומרים שקרה מה שקראנו ניפול לא נתייאש ונפסיק להילחם רק משיח מפציצים את ריקודים ועוד גלים כך בעלתם נלחמים ותזיות מפציצים יחי אלוהינו מורנו ורבנו ואללה מושיע ואללה יחי אלוהינו מורנו ורבנו ואללה מושיע כשלומדים רושמת אני חושב לעצמי האנטים הם חושבים שאני היחידי שחושב שהרבי חי בגוף גשמי ואז כך אני מכריז אם אני חי ונושף מייסייס ודגלן מנפנף מחסים ומקסים יחיל סקוס בצפת ואופר כאן ספסלים לא הולכים לאוהל כי אנחנו מוקטנים יחי אלוהינו מורנו ורבנו ואללה מושיע ואללה יחי אלוהינו מורנו ורבנו ואללה מושיע כן אנחנו מוקטנים ונלחמים באנטים משניות בגימל תמוס שימוס בפן עמית וצחי כהן בשביל זה אנחנו כאן וגם נשארים שקרה מה שקרה לא ניפול להתייאש לא נפסיק להילחם משיח מפציצים קודים ועוד גלים קמלתם נלחמים ותזיות משמידים יחי